היום יום רביעי כ"ח בתשרי תשפ"ה, 30 לאוקטובר למניינם, חדשות צופיה הכותרות. לראשונה המפקד בחיזבאללה נכנע ונתפס בחיים. כנגד השבק, גירוש משפחות מחבלים מאושר בכנסת. נתניהו מתכנן סיום כהונתם של יועמ"שים ותיקים. ולסיום, שבוע לבחירות, הסקרים נותנים להאריס יתרון. שלום לכם. דובר צהל התיר לפרסום כי במהלך פעילות בדרום לבנון לפני כשבועיים, כוח מחטיבת גולני איתר בעקבות מידע מודיעיני פירה נמצא בתוך מפקדה צבאית במרחב. הכוחות כיתרו את המפקדה הצבאית ולאחר שהמחבלים נכנעו הם נלכדו והובאו למתקן כליאה. בחקירתם המחבלים פירטו על תשתיות טרור רבות אשר פרוסות במרחב. באמצעים אלו סייעו לכוחות בשטח לאתר ולהשמיד באופן ממוקד את תשתיות הטרור ולהיערך לאיומים במרחב. בשבועות האחרונים, במסגרת פעילות כוחות צהל בדרום לבנון, חוקרי השטח פועלים בשיתוף פעולה צמוד עם הכוחות בשטח, עצרו וחקרו מספר מחבלים שסיפקו מידע מודיעיני משמעותי לפעילות הקרקעית בדרום לבנון. כמו כן פורסם כי מטוסי קרב תקפו במהלך היממה האחרונה יותר מ-100 מטרות טרור וחיסלו עשרות מחבלי חיזבאללה ברחבי לבנון. בין המטרות שהותקפו, המשגר ממנו זהו שיגורים שחצו לשטח הארץ ונפלו בעיר מעלות. במטח הכבד נהרג תושב העיר בן 24. ביממה האחרונה הכוחות המשיכו את הפעילות במרחב דרום לבנון, יתרו אמצעי לחימה ותקפו עשרות מטרות טרור בהן עמדות שיגור נונטט ומבנים צבאיים. כלי טייס של חיל האוויר זיהה ותקף חוליית מחבלי חיזבאללה. הכוחות ממשיכים להשמיד פירים, לאתר אמצעי לחימה ולחסל מחבלים. במהלך היממה האחרונה הכוחות יתרו טילי נ"מ גם ומפות הכוללות מתווה ירי לשטח הארץ. במהלך הפעילות יתרו הלוחמים אמצעי לחימה רבים ומשגרים שמוקמו בלב אוכלוסייה אזרחית וכוונו לעבר יישובי הצפון. ברצועת עזה ממשיכים לפעול במרחב ג'באליה. הכוחות חיסלו ביממה האחרונה עשרות מחבלים בסגירת מעגל מהאוויר ובקרבות פנים אל פנים. הלוחמים ממשיכים את הפעילות בדרום ובמרכז הרצועה. במהלך היממה האחרונה כוחות חיסלו מחבלים והשמידו תשתיות טרור רבות במרחב רצועת עזה. ברוב של 9 חברי כנסת מול 2 מתנגדים מהמפלגות הערביות, אישרה ועדת הכנסת את הצעת החוק לגירוש משפחות מחבלים ערבים ישראלים. החוק יעלה להצבעה במליאה ביום שני הבא, ואם יאושר, ייכנס מיידית לתוקף. הצעת החוק עלתה בעקבות הפיגועים שאירעו באחרונה שבוצעו על ידי ערבים אזרחי ישראל. בדברי ההסבר לחוק נכתב, ממחקרים שונים שנעשו לאורך השנים בעניינם של עשרות מחבלים בעלי אזרחות ישראלית, עלה כי החשש היחיד של המחבלים הוא מבני משפחתם לאחר הפיגוע ומה יהיה איתם. אין כל ספק שמחבלים רבים ימנעו מביצוע פיגוע ככל שידעו שבני משפחותיהם יענשו על כך. במהלך הדיונים שקדמו לאישור בוועדה, נציגי השב"כ הביעו הסתייגות. בין היתר טענו כי החוק יגרור ביקורת קשה נגד ישראל, וכמו כן מאפשר לשר לחתום על צו גירוש ללא התערבות או פיקוח של בית המשפט. למרות ההסתייגות, חברי הוועדה אישרו כאמור את ההצעה. יושב ראש הקואליציה אופיר כץ אמר כי נגמרו הימים שיקשרו לנו את הידיים במאבק בטרור. נגמר העניין שהגורמים המשפטיים מתנגדים ואנחנו נסוגים אחורה. אין יותר נסוגים אחורה. אנחנו עולים להתקפה, לשמור על החיים שלנו. רק ככה נסכל טרור. ראש הממשלה בנימין נתניהו הציע לסיים את כהונת היועצים המשפטיים למשרדי הממשלה עד סוף השנה, משמע בתוך כחודשיים, ואף להעניק להם פיצוי כספי. לפי ההצעה, יועמ"שים שסיימו 7 שנות כהונה לפחות יקבלו מענק פרישה עד 20 משכורות וסכום של כמיליון שקלים לכל פורש, בהתאם לוותק של אותו בעל תפקיד. במסמך שנחשף נקרא השלמת המלצות הצוות הבין משרדי לבחינת מערך הייעוץ של משרדי הממשלה. נכתב כי במקרים חריגים, בכפוף לבקשת מנכ"ל המשרד הרלוונטי, יהיה רשאי נציב השירות המדינה בהתייעצות עם הממונה על השכר להאריך את תקופת הכהונה בתקופה קצרה וקצובה לצורך היערכות המשרד או יחידות הסמך ועד לאישור המשרד דרך קבע. מלשכת היועמ"ש התגלי בערב מיארה נמסר כי היא טרם גיבשה את עמדתה. גורמים פוליטיים טוענים כי בערב מיארה מתנגדת לפרישה מיידית מאחר שתביא לעזיבה רבה של יועצים משפטיים במשרדים בתוך חודשיים, ועדיף לפרוס את הפרישה על פני שנה וחצי. ולסיום, בעוד שבוע יתקיימו הבחירות לנשיאות ארצות הברית. הסקרים שפורסמו בתקשורת האמריקנית מראים יתרון קל לסגנית הנשיא קמלה האריס על המועמד הרפובליקני דונלד טראמפ. על פי רשת CNN, בכל קולות המצביעים זוכה לפחות מ-1% יתרון על פני טראמפ. עם זאת, כידוע, הבחירות לא מוכרעות על פי קולות המצביעים, אלא על פי מספר האלקטורים בהם זוכה כל מועמד. בשיטה זו, ניצחון במדינה, גם עם הפרש זעום, מעניק את כל האלקטורים שלה למועמד המנצח. על פי הסקרים, כרגע האריס מובילה במספר
האלקטורים. סוכנות הידיעות רויטרס ציינה כי לפחות 7 מדינות נחשבות כיום מתנדנדות, הכוונה למדינות שאין בהן הצבעה ברורה ועקבית למפלגה כזו או אחרת. בכל מערכת הבחירות במדינות הללו זכו לעתים רפובליקנים ובתקופות אחרות הדמוקרטים. המדינות הנכללות כרגע ברשימה הזו הן מישיגן, ויסקונסין, פנסילבניה, נבדה, אריזונה, קורולינה הצפונית וג'ורג'יה. באריזונה, נבדה וג'ורג'יה זכה בבחירות האחרונות הנשיא ג'ו ביידן וגבר בהן על טראמפ. כרגע לפי הסקרים, טראמפ מוביל בהן. גם פלורידה ואוהיו שבהן זכו הדמוקרטים נוטות כעת לטובת טראמפ. לא כך המצב בצפון קרוליינה, בה זכו הרפובליקנים בבחירות לפני 4 שנים, וכעת הריס מובילה. עד כאן מהדורת החדשות של צופיה, נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות, נשוב ונתראה בעזרת השם מחר.